Oh my god, תראו איזה חמודים! היי לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים את עוגיית הסנדוויץ' המושלמת. מבחוץ עוגיות חמה, פריחות ונימחות, ומבפנים מלא, אבל מלא, שוקולד. אי מלא. וכל הדבר המושלם הזה בעיצוב מיני בורגרים חמודים. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות בסרטון. בקערת המיקסר עם וף גיטרה נערבל 100 גרם חמאה ו-50 גרם אבקת סוכר עד למרקם קרמי. נוסיף כוס ורבע קמח ונמשיך לערבל עד לקבלת פירורי בצק גדולים. ניקח את הבצק ונרדד אותו על משטח עבודה מקומח מעט. נקרוץ עיגולים בעזרת חותכן ונעביר למגש האפייה. השיטה לחלק העליון והמעוגל היא פשוט להניח ניילון נצמד מעל הבצק ושוב לקרוץ עיגולים. נעביר למגש האפייה ונבריש בחלמון. נוסיף סומסום מעל העיגולים המעוגלים ונכניס לתנור שחומה מראש ל-180 מעלות כ-10 דקות. למילוי 100 גרם שוקולד מריר ו-100 שוקולד לבן. נוסיף שמנת מתוקה, נכניס למיקרו ונערבב היטב עד לאיחוד. ניקח את הגנש הלבן ונשפוך חצי ממנו לקערה חדשה. נוסיף צבע מאכל ג'ל אדום ונערבב, והנה יש לנו קטשופ! לחסה פשוט גירדתי מטבעות שוקולד בצבע ירוק, אפשר להכין לבד בבית משוקולד מומס וצבע מאכל לשוקולד. וזה הזמן להרכבה. נזלף את גנש השוקולד המריר אחרי שעתיים שהיה במקרר. מעל נזלף את השוקולד הלבן והאדום שחיממתי מעט במיקרו. נשים מעל את השוקולד הירוק, שוב גנש לבן, ונסגור. כזה טעים! וטאדאם! המתכון המפורט והכתוב נמצא בתיבת המידע. יואו, זה כזה חמוד! לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות איזה מאכל אתם הייתם הופכים לקינוח. ונעבור למבחר הטעימה.